ולכבוד העונה החדשה ולכבוד סוף הקיץ, נמצאים איתי כאן אופק ומתן מלהקת החליפות של הכל נשאר במשפחה. היי אופק, מה העניינים? בסדר גמור. בסדר? בסדר גמור. איזה כיף. אנחנו חוזרים. יום שני, ב-3. געגעת? מאוד. אתה מוכן לשיר? קדימה, מתן. שנים אני ואת בתוך מלכודת, יותר מדי ביחד בתוך אותה ביצה. היום אני נוסע לאן אני לא יודע. אל תבכי, אל תבכי, לכל סיום יש התחלה חדשה, ותמיד הפרידה היא קשה. מחר ב-3 ישודר כאן המסע של ששטוס 2012 לבודפשט, ובשבוע הבא רוני תהיה כאן עם עונה חדשה של הכל נשאר במשפחה, ואותי תפגשו בתוכנית חדשה ומדהימה, נושכת כתמיד, הכלב של המדינה. אבל עכשיו הכי חשוב, אל תשכחו לצפות ביום רביעי הבא בסרטי מסע קיץ, ולגלות מי ינצח, הבנים, הבנות, ועד לקיץ הבא להתראות.